אם נגיד החיה הכי וחזקה שאתה מכיר, אריה או נמר, הם תמיד הולכים לתקוף את החיה החלשה, הפצועה, החולה, הקטנה או האיש שנשארת מאחורה. נכון. למרות שהם חזקים, הם יכולים לתקוף חיה יותר גדולה, אבל יש פה סכנה שיהיה להם פציעה, מוות, הם תמיד ילכו לאזור החלש יותר. אז אני מסביר את זה לילד שאני עובד איתו, הם כרגע אוהבים להשתעשע איתך ולשחק איתך. אתה משחק מאוד כיפי. כיף לשחק איתך מצד לצד, לתת לך כאפות, כי אתה משחק כיפי ונעים. אבל ברגע שאתה הופך להיות משחק לא כזה כיפי, אז לא נעים לשחק איתך.